ישר, ישר, ישיר. כן, כאן. קו רגע, הוא צריך עוד רמפה. זה לא קרה. גז רצוף, אל תעצור, גז רצוף! ישר. גלגל ישר. נעלת מאחורה? שי, אל תדבר, בוא לפה. בוא שידרוס אותך. נעלת מאחורה את הדיפרנציאל? לא. תנעל. נו, למה? אל תרוס את האוטו רק בגלל שאתה לא רוצה. שים ראשון, אל תשכח. רגע, לשים אבן אולי בזה. עבוד ככה. זה יותר בצד ימין להיכנס, שי. תכבד אתה, הוא טועה. נראה אם זה בסדר. רגע. כל האבנים שזרקתם זה עכשיו על הבחירה שלו. לא, זה לא טוב. לא יעזור שם, איציק, עזוב את זה, זה לא יעזור כלום שם. קח אחורה, יש לך פה. סתוב אותו, אמנון. לא, זה קדימה. עצור, רד למטה, רד. רד חזרה. לאט, זהו. עכשיו. שיעלה מפה, זאת הדרך. לא, זה בסדר. שי מפה, שי. אחד מגביר לו, לא עצר. זהו. זה האיש. דווקא הגדול. מלכי שייסע לפה, לכיוון הזה. אני לא יודע. אתה יכול, אתה לא... שי, לפה, לכיוון שלי. מה קרה? מה לאט אתה צועק? מה אתה משגע אותו? לא, עבוד, תגרום אותו קצת. לאט, אף אחד לא עומד כלום, ואתה...